הרבה אהבה. מעולה. יש לנו שרימפסים, אוהבת שרימפס? כן. את חולה על שרימפס. נכון. אנחנו נעטוף אותם בקדאיף, שזה בצק שאני מאוד מאוד אוהב, עם קרם של שלוט וסלט חם של אנדיב. בשבילך פיפר חריף, לא שכחתי, בוא נתחיל לעבוד. יאללה. מה שאת עושה, נראה לך אחד, ואז את תתחילי. בעצם זה כמו לשחק. כן. יש פה שערות סבתא כאלה. חמאה מזוקקת. את מרכיבה את השערות. בעצם כדאיף זה דבר שאפשר לעבוד איתו המון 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 דברים, חוץ מכינוכים, אפשר לצפות בו דגים, ירקות, דבר מנצח. ופשוט מגלגלת. אוקיי. טפת, בצורה, בוא נצטרך לשים עוד קצת חמאה, צריך קצת להתלכלך, לא נורא. לא נורא, זה ניקוי יבש. אתה יודע, כדאיף, אני זוכרת שהיינו, אבל כדאיף אצלי זה משהו מתוק. זה לא... גם היום יש לנו גוון של מתקתק במנה בגלל הקרם של השלוט שאני אתחיל לעשות אותו בזמן שאת עושה... אוקיי. את הציפויים. קרם של שלוט. אני גזמתי עם החמאה. זה בסדר, לא נורא. חמאה זה טוב, זה בריאות. כן, כן. במיוחד בשביל לשמור על הגזרה, זה... נכון. ככה אפשר לעבוד איתם, ואז תגלגלי. אוקיי. אני פה אמשיך עם השלוט. עם הכדאיף, אני רוצה לספר לך משהו שהיינו, שהיינו ילדים, כל מוצאי שבת הולכים לקנות לאמא שלי כדאיף. כאילו זה היה קבוע. מה, את השערות או את כל ה... אבל זה היה מתוק, באיזו קונדיטוריה. כאילו קבוע, כל מוצאי שנים. אתה יודע, סרט קולנוע, ואחרי זה הולכים כאילו קונים לאמא כדאיף. סיימת? כן. מאמי, כן. סדרי אותם פה כמו חיילים, יש פה נייר אפייה עם חמאה מזוקקת, ולתנור, תנור חם מחכה לך. אני מתחיל בינתיים. עם התוספת של השרימפסים, שזה אומר בעצם אנדיב, עם גזר, עם עדשים, מיץ תפוזים. אנחנו ממשיכים עם המתיקות של המנה, אבל גם יהיה פלפל חריף אחד בשביל נטלי. כן. יש לי פה גזר. בצלי שלוט. מסתדרת? מסתדרת. תודה. את יכולה עם האהבה שלך פה. טוב, רצועות דקות. רצועות או עיגולים? עיגולים. עיגולים. סלייסים. נוסיף קצת רוזמרין. ומרווה. יש לי פה עדשים שבישלתי. בישלתי לפני כן. מים, בלי שום דבר אחר, עד שהם נהיו אל דנטה. מוסיף מעט. נראה? בואי, אני אעזור לך. ניסי את השרימפסים, יש שם צלחת, הגשה, אנחנו כבר יוציא את המנה. שרימפס בתחפושת כדאיף. אני אתחיל להרכיב את המנה, תביא לי כף בבקשה, ואת הקרם שלוט. אנחנו עוסקים לאומנות. בא מהקרם. סוג של ציור. טוב, גם את זה צריך לדעת לעשות, צורת הדשים. זה עין אוכלת קודם, חשוב מאוד. חריה. לא, כמו את חריה, אתה לא ברור. מצוין. זהו. ושרימפסים. אני אמרתי לקבל את הדבר הזה. פשוט לסדר את זה בצורה פרוביזורית כזאת. הכי טוב עם הידיים. הכי טוב עם הידיים. אתה לימדת אותי בעצם שהכי טעים זה לאכול בידיים. אני חושב שהסכום זה סוג של משהו שמפריע בין האוכל לאדם. חזור לאהבה, יש לנו שרימפס בציפוי כדאיף, שיאנו בתיאבון.